מה נשמע חברים, זה סומי מפוטו נגבה. אני רוצה היום להראות לכם מוצר שאני באופן אישי מאוד אוהב, ואפילו פעם אחת נתקעתי בלי זה, מאז אני תמיד באוטו יש לי אחד כזה. זה למעשה כיסא מתקפל צבעוני, הוא קל מאוד. כל המשקל של הכיסא הזה זה סך הכל 880 גרם, שזה כלום. אתם יכולים לקחת אותו או עם היד ככה, יש פה רצועה שמחזיקים עם היד, או שאם אתם רוצים אפשר לפתוח את הרצועה הזאת ולתפוס את זה על הכתף. שימו לב, כל הקוטר של זה 24.3 סנטימטר, העובי שלו זה 6 סנטימטר, הוא נפתח ל-45 סנטימטר. שתי אצבעות בחזית, שתי אצבעות מאחור, חצי סיבוב, מושכים אותו החוצה ונועלים אותו. יש לכם פה כרגע 45 סנטימטר כיסא שאתם יכולים לשבת עליו. זה יכול אתם יכולים לשבת עד 150 קילוגרם. מי שיש לו את המשקל הזה, אין בעיה, עד 150 קילו יכול לשבת בלי שום בעיה. ואני עכשיו רוצה לסגור את זה, חצי סיבוב ומקפל אותו. כיסא מאוד מאוד חזק, מאוד יציב. אתם יכולים לקחת אותו לכל מקום, בטוח שצריך שיהיה אחד כזה בתוך הבית אפילו, שבאים מוכרים פתאום בשלוף, או באוטו שזה בכלל חובה. אז שיהיה לכם בינתיים אחלה של יום, ונתראה בסרטון הבא, ביי ביי.